בעזרת השם אנחנו מתכוונים כמו כל שנה לעזור למשפחות עניות ונזקקות, שלא יחסר לשום משפחה יהודית בליל הסדר ובכל הפסח ממוצרי המזון כמו עופות, בשר וכדומה. כל מי שרוצה ליטול איתנו חלק במצווה הגדולה הזאת מוזמן להתקשר אלינו ולתרום דרך האתר או בטלפון, ובעזרת השם נזכה שכל עם ישראל לא יחסר לו שום דבר, ובזכות מצוות הצדקה והחסד נזכה לגאולה ברחמים ובחסדים. לתרומות חייגו 02-650-29-29, 02-650-29-29, או באתר העמותה.